פשוט מורה ורבותיי, הרבנים, הצעקה לקדוש, כבוד הרב, הרב שקדי, השם ברך אתכם, הרב אריאלי, כל הרבנים, השם תברך אתכם בכל מכל כל. יש מצווה לזכור את יציאת מצרים. אני פעם ספרתי, היא מופיעה בתורה 15 פעמים. באיזה הקשר היא מופיעה? אז היא מופיעה בהקשר של שבת, כן? למשל, שהתורה אומרת שם בפרשת את חנן, למען ינוח, שורך וחמורך כמוך, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, וכן היא מצווה את הדבר הזה. זה מופיע גם בהקשר של לקט שכחה ופאה. התורה אומרת למה אני מצוות אותך לתת לקט שכחה ופאה? וזכרת כי עבד היית במצרים וכו'. מופיע גם סביב מצווה של הענק תעניק לעבדך אחרי שיש מצוות הענקה, שכשמשחררים את העבד אחרי שש שנים, יש מצווה להעניק לו מגורנך, מצונך, מכל מה שיש לך, תן לו, אתה משלח אותו, אל תשלח אותו רקם. יש מצוות הענקה. אז גם שם כתוב, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. כמובן, יש את המצווה של תפילין. בתפילין כתוב, זכור את היום הזה אשר יצא ממצרים בית עבדים. זה נאמר גם סביב מצוות תפילין, מצוות קדש לכל בכור. קיצור, 15 פעמים התורה מזכירה לנו את המצווה לזכור את יציאת מצרים. מקובל וידוע שעצם הזכרת מצרים, יציאת מצרים בתורה מוזכרת בתורה 50 פעם, אבל המצווה לזכור יש, אני זוכר שאלה שפעם שאלתי את עצמי, הרבה זמן, כאילו חיפשתי תשובה. המצווה של זכירת יציאת מצרים שנאמרת סביב מצוות תפילין. מתי היא נאמרת? אז היא נאמרת, כתוב, זכור את היום הזה אשר יצאת נאמרת מצרים. זאת אומרת, זה נאמר בו ביום. באיזה שעה זה נאמר? באיזה שעה נאמרה מצוות קדש לי כל בכור, לעם זכור את היום הזה שיצאתם מצרים בית עבדים. מתי זה נאמר? איך היה סדר היום ביום יציאת מצרים? אז אם אנחנו יכולים לתאר אותו פחות או יותר לעצמנו, זה סדר יום ידוע, כן? יום קודם, י' ניסן ביציאת מצרים, הם שוחטים את הכבש, וצולעים אותו ביום י' אחר חצות, נכון? מכיוון שכולם צולעים אותו באותו זמן, אז הריח במצרים אי אפשר לפספס אותו. זאת אומרת, כל מצרים מריחה מהקורבנות שנצלים, בו זמנית, כן? גם פרעו היושב על כיסאו לא יכול להימלט. עכשיו זה גם, הריח הזה גם מספר שעם ישראל יש לו אומץ. למה אומץ? כי כבר משה אמר פעם, אין נשחת את תועבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו. פה אתה לא שוחט, פה אתה צולע אותו. כן, כל מצרי אומר לחברו, מה הריח הזה? אומר לו, צולעים את האלוהים על הגחלים. כן, רק תחשבו על היום קוראים לזה אפקט תודעתי, אפקט פסיכולוגי. כן? ומכיוון שהרבה מעם ישראל צולים, הריח הוא ריח כבד, כולם, כמה שהריח יותר כבד, אנשים מבינים שזה לא רק שניים, שלושה אנשים, אלא זה עם שלם. כל מצרים אפופה בריח של הצלי הזה. נותן המון ביטחון ליהודים והמון פחד למצרים. כי אם אדם אחד אתה יכול להתמודד, עם מי אתה לא יכול להתמודד עם 60 ריבו. כש-60 ריבו עושים דבר כזה,
אז זה כבר, כוח השלטון נשבר. זה כמו המרד שהיה בזמנו ברוסיה. כשבאו המונים, מה שקרה, מה שהיה בשלטון הקומוניסטי, אתה לא יכול מול עם, אתה יכול מול אחד. עריץ יכול כשפחדים, אז מול כל אחד הוא מטיל פחד, לא מול כולם, אתה לא יכול מול כולם. אבל ההמשך הוא, הם בלילה אוכלים את השה, מוכנים ליציאה, כן? מותניכם חגורים, מקליכם בידיכם, נעליכם ברגליכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא להשם. מה פסח? מה בחיפזון? למה חיפזון? מה יש לי לחפש? הרי אתם לא תצאו איש פתח בתור עד בוקר, נכון? עד בוקר הם לא יוצאים מהבית. אז על מה החיפזון? למה אוכלים אותו בחיפזון? יש פה איזה שאלה שצריכה תשובה. אבל צריך לזכור, הם אוכלים אותו עד חצות. חצות, מכת בכורות. מכת בכורות, צעקה גדולה במצרים. כי אין בית אשר אין שם מת. וירדו כל עבדיך אלה אליי והשתחוו, קום אתה וכל העם אשר בגליך וצא. והם אסור להם לצאת מהבית. כל הלילה דופקים להם בדלת, צאו, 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 משתחווים להם, צאו. הם לא יוצאים. לא יוצאים. אומר להם, משה, אתם לא יוצאים כמו גנבים בלילה, תצאו כמו בני מלאכים. אתם לא יוצאים כמו גנבים בלילה. תצאו ביד רמה. מגיע הבוקר, הם יוצאים? לא. כתוב, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות אשר מארץ מצרים. מה זה בעצם היום הזה? חצות. מה קורה מהבוקר עד חצות? מהבוקר עד חצות, ושאלה אישה משכנתה מגירת ביתה כלי כסף וכל זהב וסמלות. זה מה שהם עושים עד חצות. עד חצות, כל הנשים מודדות סמלות. כתוב, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. גם איש משה גדול מאוד בעיני עבדי פרעה ובעיני העם. מה הפירוש? ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. חלף מה שהיה בהתחלה, שהיו תועבת מצרים, נכון? היינו תועבת מצרים. חלף זה, יש עכשיו, ויתן השם את חן העם. יהודי עובר ברחוב, הוא נכון, שלום, זה כאילו, זה את חן העם. נוהגים בהם כבוד. הגמרא אומרת, וישאילום, מלמד שישאילום בעל כורחם. אישה באה לשכנה שלה אומרת לה, שמה יש לך טבעת כסף להשאיל לי? אומרת לה, למה כסף? זהב. כן? היו נותנים להם יותר ממה שרוצים. מבקשת טבעת, קחי גם צמיד, קחי גם שרשרת, קחי יש לי משהו עם יעלום יפה, יש לי משהו ששמרתי לזה. נותנים להם את הבגדים הכי יפים. עכשיו תזכרו שהעם ישראל הם צאצאים של האימהות הקדושות. נכון? שרה, הנה נהדתי כטובת מראת. נכון? רבקה, והנערה טובת תואר, טובת מראה מאוד. רחל בכלל. יפה תואר או יפת מראה. וזה בגנים, כי גם יוסף יפה תואר או יפה מראה. מול המצרים שבשר החמורים בשרם, תארו לעצמכם שהם ככה מטופחים. יש סיפור בגמרא על רבי ישמעאל, שפעם אחת היה, שביקשו ממישהו להתחתן עם בת אחותו, והוא לא רצה. והוא נדר נדר, שלא שגעו את השכל. יש סיפור בגמרא, הגמרא אומרת שאמרו לרבי ישמעאל, אמר רבי ישמעאל, טוב, קחו אותה לקוסמטיקאית, קחו אותה לסטודיו C, קחו אותה לתופרת, קחו אותה לחנות תכשיטים, תפחו אותה כמו שצריך, השקיעו בה מה שהשקיעו, והושיבו אותה על כיסא, מלכת היופי בשעתה. אומרים לבחור שנדר, בוא תראה, מה דעתך? אולי, עם זאת אני מתחתן. אמר רבי ישמעאל, לא צריך התרת נדרים. בחר רבי ישמעאל ואמר, בנות ישראל יפות הם, אלא שהעניות מנבלתן. אז תארו לעצמכם,
כל בנות ישראל וכל בני ישראל יוצאים אחרי שיפוץ כזה. עם בגדים הכי יפים, עם התכשיטים הכי יפים, בני מלאכים אמיתיים. רואים אותם המצרים, כמו שהיה עם יוסף. כולם... תוסיף את זה שויתן השם את חן העם בעיני מצרים, והם רואים שהם צדקו, והם מבינים שהם טעו שהם שיאבדו אותם. המצרים משתחווים, צאו. משתחווים, לא רק... הם מבינים איזה עם גדול זה. איזה עם גדול. במיוחד שהשם הולך לפניהם יומם, שכינה שרויה עליהם, תוסיף את כל מה שאמרנו בשכינה שורה עליהם. אפילו הכלבים, אז זה הנפש שרגילים לנבוח, כל החיים שלהם אומנו לנבוח ולנשוך, הם נרגעים. כתוב שמורה אומרת, אליהו הנביא נמצא בעיר, כלבים משוחקים. מלאך הוא נמצא בעיר, כלבים נובחים, בוכים, נכון? אם השכינה נמצאת, מה קורה לכלבים? צוחקים, אחרי צוחקים. קשקשים בזנבם, כל בעלי החיים, רגועים. המצרים, אלה שלא עסוקים בלקבור את, את המתים, כן? משתחווים להם. אומרים להם, שיהיה לכם צאתכם לשלום, השם יברך אתכם. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. בשביל האירוע הזה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, עוד בסנה, הוא אומר לו, דבר נא באוזני העם. אני רוצה שהיציאה תהיה אירוע רב רושם. וישאלו אם יש איש מת ראו ואישה מת ראו תק לכסף כזה וסמלות. אני אבקש ממך. זה חשוב לי. שלא יצאו עד בלילה, שיצאו בבוקר, שיצאו בעצם היום הזה. וכשהם יוצאים, באמצע היציאה, אומר להם, משה, שאתם יוצאים, זכור את היום הזה אשר יצאת מארץ מצרים. תעצרו, יש לי לספר לכם מצוות תפילין. אומרים לו בני ישראל למשה, רגע, תפילין מתי להניח אותם? לא, לא, בעוד 40 שנה כשנהיה בארץ ישראל. או כשנגיע לה, אז מה בוער לך? חכה עוד שבוע נדבר. תראה את המצרים, לחוצים. שנצא, כולם משתחווים, קומו צאו. קומו צאו, נכון? אז צאו. מה, לא, עכשיו, עוצר אותם, 60 ריבוע, לא 10 אנשים, 100 אנשים. לעצור 60 ריבוע זה חתיכת סיפור. תדבר על 60 ריבוע זה חתיכת סיפור. עוצר אותם, אומר, זה אחור, אתם רואים את האירוע הזה עכשיו? אתם רואים את המצרים משתחווים? אתם רואים? אתם רואים את בעלי החיים? אתם רואים את עצמכם? אתם רואים את האחים שלכם? אתם רואים שדבר אלוקנו קם? אתם רואים שברית עבור יותר חזקה מפרו? תראו את פרו. אתם רואים? אתם רואים איך דבר אלוקנו קם? צלמו. אל תשכח. זכור את היום הזה אשר יצאת מארץ מצרים. עכשיו שאתם רוצים, תזכרו, תצלמו את זה, אל תשכחו את זה, זה חשוב שתזכרו את זה. ואת הסיפור הזה של יציאת מצרים, את זה בעיקר צריך להעביר לילדים שלנו. את התמונה הזאת. האמת היא שהתמונה היא לא תמונה מושלמת. כי יש עוד חלק בתמונה שצריך להשלים אותו. עוד כמה חלקים יש. יש אבל חלק מאוד משמעותי שקורה ברגע היציאה. יש פסוק אומר, בשעה שישראל יוצאים, עומדים לפני מעמד הר סיני, כתוב, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. אני זוכר שהייתי ילד, שאלתי את הרב אליהו, אבא, איפה בתהליך יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל כנפי נשרים? היה איזה אירוע כזה? רגע כזה? היה? מישהו זוכר רגע כזה? במהלך 40 שנה שהם רחבו על כנפי נשרים? עיני כבוד. איפה על כנפי נשרים? איפה אביא אתכם אליי?
אז זה פירוש אחד, עיני כבוד. ויש פירוש, רש"י אומר, יש שני, על יש יש על כמה אירוע, על כמה רגעים נאמר האירוע הזה. אחד זה שבני ישראל מתכנסים מכל מצרים לרעמסס, נכון? אחר כך המסע הראשון זה מרעמסס סוכותה. ואחר כך יש עוד אירוע שגם כן נאמר הפסוק הזה ועשה אתכם כפני ישרים, זה כשהם עומדים ליד ים סוף והמצרים מאחוריהם. כתוב שכמו הנשר הזה שהוא מקבל את החצים, אומר אם מותר לבוא החץ בי ולא יבוא בבניי, כך היה כשעמוד הענן עומד ומקבל את כל החיצים, כל הבליסטאות שיורים למצרים על עם ישראל. אבל האירוע הראשון שנאמר עליו זה ברגע הזה של ההתכנסות מכל מצרים לרעמסה, שזה אולי הרגע הכי משמעותי. למה זה הכי משמעותי? כי זה השאלה, הרגע הכי קשה בכל התהליך היציאה, שאדם עוזב את הבית שלו, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרוע, לאיפה אתה הולך? לאן אתה הולך? זה לא תגיד, אנשים אמיצים גדלו פה בכפר הרועה, כל אחד עם עוז, עם עוצמה, עם גבורה, גדלו כעבדים. גדלו חוסר ביטחון, כל החיים רק ריסקו אותם ושחקו אותם. כל אחד מהם צריך איזה מהפסיכולוגים בשביל להשתקם. לא, זה המציאות הנפשית. פתאום הם צריכים לקום לעזוב את הבית. זה לא קל. ועוד לצאת חמושים. להחזיק נשק זה לא רק לתפוס את ההגה ולהירות. זה מקום נפשי. חמושים יוצאים. זה, זה, זה שלב שבו הקדוש ברוך הוא לוקח אותם על כנפי נשרים ומביא אותם אליו. זה רגע מיוחד. זה לא רגע שמגיע בבחירה. זה רגע של מתנה כזאת. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא מרומם אותם, נותן להם תעצומות נפש מיוחדות. מאוד מיוחדות. שבאותם תעצומות נפש הם מצליחים להחלץ מתוך המקום של ממתת שערי תומה ולעלות. זה כמו סוג של מעמד הר סיני, כתוב שהוא רומם אותנו, נכון? רומם אותנו למדרגה, תיאר אותנו מחטא אדם הראשון, נכון? ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זה ומתן. אז באותו רגע זה כתוב, ובמורה גדול, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, מה זה מורה גדול? זה גילוי שכינה. היה גילוי שכינה. באותו רגע, גילוי שכינה גדול, גילוי שכינה כזה ש... שואב את כל הקליפות, כל אלוהי מצרים יעשה שפטים. לא רק הפסילים נופלים ונמסים ומתרוססים, אלא השורש הרוחני של הפסילים האלה מתפרק. כל הקליפה, הקליפה העולמית, הקליפה, את רוח התומעה האוויר מן הארץ. יש איזה רוח תומעה שעוברת מן הארץ, כזה שהוא עובר, הוא מת כל בחור. כל הקליפות מתרסקות ומתפוררות. המצרים לרגע, שוב, זה הכל רק לרגע, כי שבוע אחרי זה הם מתהפכים. אבל באותו רגע, הם משתחווים. באותו רגע הם קוראים ומשתחווים. יש במדרש כתוב, שבני ישראל לא יודעים באותה שעה מה לעשות. אומר להם פרעה, הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, תגידו הלל, לשעבר הייתם עבדים, עכשיו אתם בני חורים, לשעבר הייתם ברשותי, עכשיו אתם ברשות הקדוש ברוך הוא, תגידו תודה, הללו, אתם לא מבינים מה עבר פה. וואה, אתה צודק, התחילו לומר הלל. מי ששם לב, הלל מתחיל בהלל של אומות העולם. יש שם השם מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שם השם מבואו מולל שם השם, רם על כל גויים השם, על השם.
מה אתה מדבר על זה? אתה מתחיל הלל של, של יציאת מצרים. אתה מתחיל מה... רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו, מי כאש... אחר כך אתה עובר מי כאשם אלוהינו, מגביל הארץ, משפילי לראות בשמיים בארץ, מקימים מהאפר דל, מהשפות תראים אביון, זה מה שקרה לנו, נכון? שמקים אותנו, הוציא אותנו מהשפות, אבל זה מתחיל אצל אומות עולם מכיוון שפרעו הוא זה שאומר להם, הללו עבדי השם. ואתה לא רק מכיר במיוחדות של ישראל, הוא גם מכיר בדבר השם. הוא אומר להם, אתם צריכים להגיד תודה לאלוקים שהוציאו אתכם מהשפות עירים אביון. וזה רגע כשגלים שכינה, שאפילו פרעו, אפילו פרעו, סוג של תשובה. חכמנו אמרו שזה היה לשעה, זה לא, כאילו יום, דקה אחרי זה, מה זה דקה אחרי זה? יום אחרי זה, הם חוזרים לשגרה. אבל כבר שגרה אחרי החוויה הגבוהה הזאת של ויישא אתכם לכנפי נשרים ויביא אתכם אליי. המסע של עם ישראל לרעמסס, ומרעמסס לסוכות, כן, שהוא מסע רציני. מה אומרת? אי אפשר לעבור אותו ביום אחד. הם עוברים אותו ביום אחד, הוא מסע ראשוני. המסע זה מסע כאילו מסע מעבר לגדרי הטבע. והוא נעשה כדי לקבע להם את ה... למה צריך אותו. כי זה לא פשוט לשחרר נפש של אבן. אומר הארי ז"ל, עיקר הגלות היא גלות של הדעת. הדעת שהיא בגלות, זה האסון הגדול ביותר. ועיקר הגאולה היא גאולת הדעת. כי אם עם ישראל לא נגאל בדעתו, אז גם אם אתה מוציא אותו ממצרים, הוא יחזור. הרי בשנת ה-40, הם כבר עוד אחרי מיטת הארון, הם חוזרים 11 מסעות לכיוון מצרים, שזה מזעזע לחשוב, אתה רק לחשוב על זה. 11 מסעות לחזור, 11 מסעות זה כמעט רבע, יותר מרבע מסע, יותר מרבע מסלול. הם חוזרים לכיוון מצרים. ו... מתחולל מאבק פנימי בעם ישראל, והכוחות שמושכים לארץ ישראל מנצחים. אבל זה במחיר יקר, זה לא היה דבר פשוט. אם זה שנת ה-40, חצי שנה לפני שהם נכנסים לארץ, אז מה היה 40 שנה? 40 שנה הם לא חוגגים פסח. 40 שנה הם עושים 9 באב ביום פסח. ארבעים שנה הם לא חוגגים. רק בשנה הראשונה והשנייה הם חגגו, ובשנה שנכנסו לארץ ישראל. זאת אומרת, בשנה הכוונה בארץ ישראל. הם נכנסים ביוד ניסן, עושים ברית מילה, ובפסח הזה הם עושים... אבל 38 שנים, מהשנה השנייה הם לא חוגגים, לא חוגגים פסח. למה? הם היו נזופים, לא נשבה רוח צפונית, לא היו מולים. מה זה לא היו מולים? לא היו מולים, זה הבעיה טכנית של רוח צפונית, או שזה בעיה טכנית ששיקפה בעיה רוחנית. 40 שנה לוקח להם לחזור למקום שהם היו ביום היציאה. ביום היציאה זה היה מתנה, לקחו אותם למעלה. לקחו אותם, הביאו אותם מסע אחד רחוק שלא, שלחזור זה חתיכת סיפור. הם עכשיו אבל צריכים לעבור את התהליך בעצמם. 40 שנה לוקח לעבור את התהליך. שאבן עזרא אומר זה להפוך בן אדם מנפש שפלה לנפש גבוהה. הוא מסביר, אומר, יצאו חמושים, נכון? איך זה שהם מגיעים לים סוף? 600 רכב ברזל מאחורה, והם 600 אלף. כאילו, מה הסיפור? כל אחד לוקח אבן, נגמר הסיפור. זרוק אבן, אלף
זורקים 1,000 אבנים על רכב ברזל, הוא קבור. הוא קבור, הוא לא יכול לזוז. לא צריך M16. מה הסיפור? אומר אבן עזרא, התשובה הכי פשוטה שבעולם, נפש שפלה. רגע, אבל רגע, לפני כמה דקות דיברת על יד רמה, איפה הנפש שפלה? אבל זה היה מציאות, אחרי המתנה הגדולה שהייתה ביום היציאה, ואביא אתכם אליי, השם עובד אתם חזרה, לקרקע. כי דבר שמגיע במתנה, לא מחזיק. אז הוא הכרחי לרגע, זה כמו בית חולים, נותנים לך אינפוזיה. אתה פתאום מרגיש חזק, אחר כך משחררים לך את האינפוזיה, עכשיו תתחיל לאכול. תתחיל ללכת על הרגליים, עכשיו הרימו אותך, הרימו אותך ככה, תינוק. כאשר יישא המן תיירק, אבל אי אפשר, אתה לא אמור להיות ככה כל החיים, אתה אמור ללכת על הרגליים שלך. וזה מה שקורה להם. מורידים אותם על הרגליים, עכשיו תלכו. ולוקח להם 40 שנה, עד שהם קולטים את העניין. מה הם קולטים? מה הם קולטים ואיך הם קולטים? יש פסוק, אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, לקח לי המון שנים לקלוט אותו. יש דברים לפעמים שאתה רואה אותם מול העיניים, אתה קורא אותם, לא נכנס לך בראש. לא נכנס לי בראש המון שנים. אני אשאל לכם את השאלה, וזה דבר שקשה להקלט אותו. יש פסוק אומר, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. היום הזה שמדובר זה יום פטירת משה. זין באדר, שנת ה-40. 40 שנה בני ישראל לא, יש להם עיניים לא לראות. יש להם אוזניים לא לשמוע. יש להם לב לא מבין. הם נמצאים בתוך התהליך, הם לא רואים אותו. זה קשה להאמין, כי כשאנחנו מסתכלים על דור יציאת מצרים, ברור לנו שהם בתוך התהליך והם קולטים אותו. שים סוף, הנה, אמרו שירה. אבל השירה שאומרים בים סוף, זה מחזיקה מעמד בדיוק 3 ימים. 3 ימים אחר כך. הלכו במדבר 3 ימים ולא מצאו מים. נכון? ואז הם צועקים. צועקים אל השם. מראה, שם שם חוק ומשפט, שם ניסו. שמגיע תתוו אייר, זה 3 שבועות אחרי קריאת ים סוף, אמרו למשה, משה רבנו, למה הוצאת אותנו ממצרים? אומר להם משה, אני הוצאת אתכם ממצרים? אלוקים הוצאת אתכם ממצרים. אמר לו, אתה מחשב טוב, יודע לקרוא את ים סוף, יודע, יכול 10 מכות. זה הכל אינטרס אישי שלך. אמר להם משה, אני? ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים. כלפי, אומר רש"י, כלפי מה שאמרו, למה הוצאתם אותנו? הוא אומר, לא אני הוצאתי אתכם ולא אהרון הוציא אתכם. השם הוציא אתכם ממצרים. לקח לי זמן לקלוט, איך אדם מסוגל לומר משפט כזה בכלל? איך אדם מסוגל לומר, זה לא אלוקים. זה אתם, זה פוליטיקה אנושית, אתם רוצים פה... יש לכם אינטרסים, אתה משה, לא טוב לך בתור עבד, אתה רצה למלוך, אתה בחירות, כמו אנחנו יודעים מה זה בחירות, כל אחד רוצה, אני אמלוך, זה מה שהם חשבו, זה נורא לקלוט את המצב הרוחני עד שבסוף הם קולטים, ורק כשהם קולטים נכנסים לארץ ישראל. מכל הסיפור הזה, מה שאנחנו מצווים לזכור, זה לא רק את רגע היציאה, אבל בעיקר את רגע היציאה. לכן משה רבנו עוצר את המסע באמצע היציאה. עוצר אותו.
אומר, תצלמו את התמונה. תצלמו את התמונה מה שאתם רואים. זו התמונה האמיתית. תצלמו אותה, כי לשם אתם צריכים להגיע. נכון, זה תמונה מעוצבת, כן? לצורך התמונה הזאת יש הרבה מאמצים והרבה השתדלות והרבה סייעתא דשמיא מיוחדת, נכון? הרבה חיבוק מהקדוש ברוך הוא, הרבה סייעתא דשמיא, הרבה עזרה, הרבה נתינת חן, הרבה שינוי התודעה המצרית. הרבה, יש פה תהליך גדול. אבל התהליך הזה הוא הכרחי כדי שתבין את המקום שלך האמיתי. וכל פעם שאתה מניח תפילין, התמונה צריכה להיות לאות על ידיך ולטוטפות בין עיניך. התמונה הזאת, בשביל זה יש בתפילין את התמונות האלה. דיסק און קי כזה. יש לך את התמונות. אתה אמור לזכור אותם תמיד. לראות. כך העולם צריך להתנהל. לא חלילה בשביל שאנחנו רוצים לשלוט על מישהו. לא נתאבו ישראל לשלוט על אומות העולם. לא זה העניין. לא מתוך המטרה הזאת, מתוך מטרה מאוד פשוטה. אנחנו רוצים פשוט לעשות טוב. למי טוב? מה, וכי טוב, טוב למצרים שפרעו שולט ורוצה פירמידה? אתם יודעים כמה כסף עולה להקים פירמידה? כמה כסף? חשבתם פעם על הפרויקט? אין טרקטורים, אין D9, אין מנופים. זה הכל עבודת כפיים. כמה כסף, כמה זמן לוקח להקים פירמידה? כמה פועלים צריכים להקים פירמידה? קראתי פעם הזה, מחקר על זה. שאומר שזה 100,000 עבדים במשך 12 שנה. כמה מהם שרדו וכמה מהם מתו בסוף הפרויקט? כמה מהם יצאו נכים מהסיפור הזה? כמה עולה לשלם להם? של מה? של איזה פרעון אחד יהיה קבר. למי זה טוב? אולי לא. אולי גם זה לא. למי זה טוב? למי זה טוב? בית עבדים, למי זה טוב? מי שמח? מי נהנה מזה? היציאת מצרים היא דבר שצריך לזכור אותו מכיוון שזה טוב לעולם כולו. זה לא רק טוב לעם ישראל. זה תהליך שמטיב לעולם כולו, מסוף העולם ועד סופו. זה תהליך, זה תהליך שהעולם מבין, אין, אתה פרעה, אתה לא אלוקים. לי, אורי, אני עשית, אתה לא אלוקים חביבי. אל תתנהג לי כמו אלוקים. וזו תופעה הזאת, אנחנו מכירים אותה בהיסטוריה הרבה. היום, אם מישהו יבוא יגיד, אני אלוקים, נגיד פוטין או טראמפ או ביבי חלילה, כן? נגיד, אני אלוקים, מה יגידו לו? כן, כן, נכון, אתה צודק, בוא. תקחו אותו להשפוז. נכון? זה ברור לכולם. היום העולם יגיד, אתה חלילה, אתה משוגע. אבל מה היה אנטיוכוס? אנטיוכוס היה מוכר ומפורסם של חנוכה. השם שלו היה האל המתגלה. אני קראתי את זה, לא האמנתי. זה היה טוב, הפיפנס, זה האל המתגלה. אתה אומר, מה? אתם משוגעים, תגידו לי. נפלתם על הראש? מה השיגעון הזה? למי זה? מה? אבל כן, זה המלך. המלך אומר, אני האל המתגלה. נו, אם הוא האל המתגלה, אז הכל מותר לו. הכל מותר לו, והם כך התנהגו באמת. ונס חנוכה הוא המשך ליציאת מצרים, להכחיד את כל ההזויים האלה, שמשתמשים בכוחם ומתנהגים בעריצות. וגם היום אנחנו ברוך השם נמצאים בדור שהעולם, אין עוד הרבה, יש לנו קצת, יש לנו אחד בצפון קוריאה,
נשאר לנו זכר ליציאת מצרים. שנוכל להסביר לכם מי זה פרעה, אומר לכם בואו, תראה את קימל ג'ונג, כזה, תכפיל אותו פי כמה, זה פרעה. זה פרעה. אתה רוצה לדעת מה זה פרעה? הנה, נשאל לך שארית. אשרנו, אגב, שלפני 30 שנה, היה לנו עוד כמה דוגמאות. לא הייתה הדוגמה היחידה. ולפני 100 שנה היו עוד יותר דוגמאות. אנחנו במצב שאת רוח התאומה האוויר מן הארץ, והדוגמאות הולכות ונכחדות, בסוף דוגמאות נצטרך להביא לכם רק מספרי ההיסטוריה, ולא מדמויות מציאותיות. אבל התורה אומרת, זכור את היום הזה שיצאתם ממצרים, זה מצווה שהיא קיימת לא רק בפסח, כל יום. כל תפילה אתה מזכיר את יציאת מצרים. כמה פעמים? בשחרית, כמה פעמים מזכירים את יציאת מצרים? אז אנחנו מזכירים אותה בשירת הים כמובן, ביומר אנחנו מזכירים, וביחד איתו בברכה האחרונה של קריאת שמע. מי שמניח תפילין ומגיע בזמן לתפילה, אומר קדש בליל כביעך, אז מזכיר גם שם. אם אתה מגיע גם יום חמישי לתפילה ואתה אומר שיר של יום, אז אתה מזכיר את זה גם ביום חמישי בתפילה. בכל המקומות האלה, הזכרת יציאת מצרים היא הזכרה עם פנים לעתיד. תמיד עם פנים לעתיד. אתה מזכיר את יציאת מצרים ביומר כדי להתקדש. מטרת יציאת מצרים הייתה להיות לך לאלוקים. אתה מזכיר את יציאת מצרים בקריאת ים סוף בשביל לדעת שהיה השם המלך על כל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אתה מזכיר את זה בממד של השם ימלוך לעולם ועד. אתה מזכיר את יציאת מצרים בברכה האחרונה של קריאת שמע, מתוך שאתה אומר אלוקים, גואלנו, גואל אבותינו, מלכנו, מלך אבותינו, להבין שמה שהיה ביציאת מצרים קורה לך היום. זה הממד. זה הממד. אנחנו מזכירים יציאת מצרים בממד שלא אומרת ההיסטורי, ממד שרלוונטי לי היום. ויהיה רצון שבאמת נזכה שיתקיים בנו כימי צאתך מארץ מצרים, הרי נפלאות. שאנחנו נזכה באמת למקום הזה, שמקום שבו אנחנו יודעים שמה שנעשה אז יעשה היום ויותר מזה. כך הפסוק אומר, לא יאמר חי השם אשר אליו אשר הביא בני ישראל מארצות צפונה ממצרים, כי אם חי השם אשר אליו אשר הביא את בני ישראל מארצות צפונה מכל הארצות, יהיה רצון שנזכה לראות את זה בחוש עין בעין במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה, רבי חנניה בן עקשיא אומר, נצא, יש בו לכוס חנניה, נאמר, בני החפץ, סימן, זה תקוע על גיל תורה ויאדיר.